והתיק הזה מתגלגל, ובו צפויות ההפתעות, אם אני מבין נכון את מה שאומרים לי, בתיק הזה, זה התיק מכל התיקים, מכל מה שהגישה המשטרה, זה התיק עם הפוטנציאל הנפיץ ביותר ונזכיר, בינתיים. על הסרטון הזה אפשר לחקור אותנו, על הסרטון של נתניהו, כי כבר על הסרטון של הזיקיות כבר עשו לנו בלגן. כן. נשמע, הכנת תיק? קרה, אני הכנתי, שמעתי שאתה הכנת תיק היום, אז אני הכנתי מזוודה. עם צ'ימידן. תראו, קורה פה דבר נפלא, הרי בעצם כל פרסום ההמלצות של המפכ"ל היה אמירה ליועץ המשפטי, תקשיב, יש פה גם שוחד וגם שוחד, לסנדל אותו. בא היועץ המשפטי ועשה לו ג' 3, אמר לו, אני מגבה אתכם והכל, עופו לי מהעיניים, תמשיכו את החקירה עוד חודשים, תשלימו תיקים, יש לכם, יש לכם בעיה, כן. עכשיו בא המפכ"ל ועונה ליועץ בעצם, עושים את כל הפרצלציה של 4,000. כלומר, בואו נסכים שאלף אלפיים... אלא אם כן יש ב-4,000 באמת חומר. הראל, בואו נראה, אני רוצה להזכיר לצפינו היקרים שני דברים. א', זה מראה כמה שווים 1,000 ו-2,000, וב', חקרו את 4,000. חקרו את פילבר. מישהו יכול להסביר לי למה צריך לקחת את פילבר ב-6 בבוקר ליד הילדים שלו? מה קרה? זה ליגר. מה קרה? זה ליגר. הדבר הכי מוזר ומדהים שיהיה בכל המקרה נתניהו, שנתניהו יחקר או יישפט או יואשם או לא משנה. על זה שתקשורת מסקרת אותו חיובי. כאילו אין דבר יותר מצחיק מזה. באמת, אתה יודע, יש לי חיבה אליו קטנה לראש הממשלה, אבל אי אפשר להגיד שהוא נהנה מתמיכת התקשורת, ואם על זה הוא יואשם, זה באמת... גם צריך לדייק, היה מין טענה שבוואלה באותם שנים בכלל לא הופיעו כתבות על נתניהו, זאת אומרת, וואלה היה רק תומך נתניהו. אז בואו נזכיר, היה את טל שלו, היה את אמיר טיבון, היו כתבות שבתאי בן, היו כתבות שכתב סדרי כתבות. לא, לא, לא. אני רק אומר, העובדה הזאת שנתניהו יישפט על זה. אני מסכים עם האווירה שמנסים להשרות פה בשולחן, להפסיק את ריקודי הצהלה של השמאל, כי בהרבה תיקים, גם בתיק הזה שהוא קצת מורכב, המשטרה פותחת מעצרים בכל ענות עמוקה חזקה, וזה נגמר חלש מאוד. או שכן או שלא. בסדר, אבל אני אומר לך, שמעון ריקלין, אם אתה חרד, הפעם יש לך סיבה להיות חרד, ואני אגיד לך גם למה. עזוב, מסכים איתך שזה שראש ממשלה מקבל תקשורת טובה, יכול לקבל תקשורת טובה גם ככה. אבל אם יוכיחו שמנקודה X, שעד אז שחטו את נתניהו פחות או יותר, בהוראה מערכתית מלמעלה, כן. דרך אנשים שעצורים היום מקורבים אליו, זה היה אחד תמורת אחד, אז תיק 4,000 שנייה. לקבל את הדברים. תיק 4,000, תיק 4,000 הרבה יותר מסוכן, ואני ארמוז, אסור להגיד את השם של יועץ התקשורת היום. הוא סכנה. ארי, אם יש דבר שאתם יודעים לעשות הכי טוב, ואמר את זה אמנון אברמוביץ', זה להגיד, זה התיק הכי נפיץ, זו רעידת אדמה, עוד לא יודעים כלום מהתיק, ונכון, שמענו היום הרבה דברים, אני מסכימה איתך, אבל עוד לא יודעים כלום, ואומרים רעידת אדמה, הכי נפיץ, אמנון אברמוביץ' אמר את זה על 1,000, 2,000 ו-3,000. אני אמרתי... תגיד, שלוש שנים! דבר שני! אני על 1,000 ו-2,000 אמרתי חרטה, את לא מתפקחת עם אמנון אברמוביץ' עכשיו. שלוש שנים, 100 מיליון שקל! תביאו כבר משהו! תביאו משהו רציני! אבל מה זה משהו רציני? משהו רציני זה אם הוא נתן בתמורה! אבל אני רק חוזר ואומר על דברים ש... היה שכולנו מעולם התקשורת. רגע, שיהיה ברור. בוא נסכים על זה שאנחנו יודעים ש4,000 פה צריך באמת לברך את העובדה שהשתלטה עלינו משפטיזציה, ובמדינת ישראל מי שקובע כל דבר זו היועמ"שים. כל הסכם שמשרד התקשורת עשה עם בזק, עם אלוביץ', הם קבעו, עבר דרך קבע. רגולציה ודרך יועמ"ש ודרך ועדות מקצועיות. כלומר, צריך לבוא ולטעון שנתניהו שינה את הטיפול בבזק במיוחד, כפה את דעתו על כל הפקידות החשד, ועל היועמ"ש. בסדר? אני בניגוד אליך לא קראתי תיק. אני דבר אחרון. פתחתם את 4,000, תפתחו את חוק ישראל היום ותתחילו לחקור את תיבת הפנדורה הזאת. אנחנו לא עובדים במשטרה. זה השערוריה הכי טובה. אנחנו נפתח כל דבר. אתה רק תומך במתי שאתה רוצה. אני רק אומר, בוא נקשיב עוד דבר, עוד דבר שהבאנו היום. אני רוצה לדייק בדברים. תן לי את הדברים שאומר לפיד ביום חמישי אצל יונית לוי. למה אתה לא מגלגל אז את ארנון מילצ'ן מכל המדרגות ואומר לו, סליחה, אני גם עבדתי אצלך, אתה גם חבר טוב שלי, אני לא יכול לדבר איתך על זה בכלל. אבל זה מה שקרה. אבל כשנעשת דיון עם רפרנטית שלך. קודם כל, אני רוצה שיהיה ברור. קודם כל, החוק לא עבר. לא משנה מה ניסו, לא משנה מה אמרו. בכל כך ניגוד עניינים, זה לא כל כך משנה מבחן הצצה, משנה אם היה ניגוד עניינים. תראי, אני עבדתי לפני 22 שנה אצל מילצ'ן. ועדיין, הלכנו למשרד המשפטים, היה הסדר ניגוד עניינים, עשינו הכל מסודר.
אוקיי, אני ביקשתי את הסדר, ביקשתי לבדוק, בהסדר ניגוד העניינים, ארנון מילצ'ן לא מוזכר. עכשיו זה לא אומר, יאיר לפיד הגיב בפוסט בפייסבוק ואמר, החליטו שלא מכניסים, כי לא עבדתי אצלו בחמש שנים האחרונות. שאלה שוב, אין לי את כל המידע, מה נאמר ומה נאמר בא ליועמ"ש של משרד המשפטים. אבל מה שברור, יש טענה שבין יאיר לפיד לבין ארנון מילצ'ן יש חברות. זה ברור, זה נפלא. ביתו של ארנון מילצ'ן היא בין מקימי מפלגת יש עתיד, אלינור מילצ'ן. זאת אומרת, אני לא אומר שיש קשר, רק אומר, שוב, בנושא הזה, על פי האמירה שלו שנאמרה ביום חמישי, היה ברור שהוא מופיע בהסדר ניגוד העניינים, שהדבר הזה מופיע, הוא לא מופיע. הדבר מה שרן רוצה להגיד שלפני שהוא מעיד נגד נתניהו, לא, אני אגיד את זה. אני לא רוצה פרשנות שלי. תן להגיד שלפני שלפיד מעיד נגד נתניהו, שיסביר בבקשה את הקשרים שלו עם מילצ'ן, את האמירה שלו שיש הסדר, הסדר ניגוד עניינים בשעה שאין, מה קורה עם משפחתו מול משפחת מילצ'ן. לא, אני... אנחנו נעביר את זה על השיח.